בשם השם נעשה ונצליח, היום נעסוק בהלכות תשעה באב. יהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את היום הזה ליום ששון ושמחה, ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן. השנה אמנם אין שבוע שחל בו תשעה באב, ולכן הרבה אנשים מבולבלים. מותר לחבס, אסור לחבס, בגדים חדשים, מותר לקנות, אסור לקנות, להסתפר וכו'. אז כל הדברים שנוהגים בשבוע שחל בו תשעה באב, כביסה, גיוץ, בגדים חדשים, מכובסים הכוונה, וכן לגבי אכילת בשר ושתיית יין, חוץ מאכילת בשר ושתיית יין, לא נוהגים בהם. לגבי אכילת בשר ושתיית יין, מלבד התימנים שהם נוהגים כן לאכול בשר, אז הם מותרים בכך. או לחלופין, אדם שמשתתף בסעודת מצווה, כמובן שיש שם קטרינג של כפז, לא פחות מזה. כי אחרת אסור לו לאכול שם בשר. איזה הכשר זה? מי שחט? וכן על זה הדרך עם כל התקלות המצויות. יפה מאוד. ערב שבת קודש זה ערב תשעה באב. השנה יוצאת תשעה באב ביום שבת עצמו. ויוצא זה תשעה באב יוצא ביום שבת, והוא נדחה ליום ראשון כי לא מתענים בשבת. לכן אנחנו צריכים לדעת כמה וכמה דברים ולשים לב עליהם. אחד מהדברים זה אישה שמכינה, או לחילופין גבר שמכין תבשילים של בשר בערב שבת, והוא רוצה לטעום מהתבשיל כדי לדעת אם חסר תבלינים או התבשיל אכן ראוי למאכל או שצריך עוד לבשל אותו על גבי האש. מותר לטעום מהתבלינים הללו, בפרט שזה לכבוד שבת קודש. טעימה בעלמה, לא אכילה. יפה מאוד. ערב שבת חזון נוהגים לגזוז את הציפורניים, מקלחת במים חמים, כרגיל. יש מי שמחמיר בכך ואומר שלא, עדיין צריך להורות שהוא מצטער על עניין חורבן בית המקדש, בפרט שתשעה באב זה במוצאי שבת, אז שייכנס מעט כשהוא מנובל בסערות ראשו. יפה, אז מי שנוהג להחמיר, יחמיר. מי שלא נוהג להחמיר, יכול לגזוס את הציפורניים כמו בכל ערב שבת, להסתפר, לא מסתפר, זה כבר ערב, ערב תשעה באב, ולהתקלח במים חמים לכבודה של השבת גם מותר. יפה, לגבי גיוץ החולצות, או הכנת חולצה עבור תשעה באב, אין בעיה לקחת דבר שהוא מכובס ביום שישי, כדי שהוא ישתמש איתו במוצאי שבת, אחר שיאמר ברוך המבדיל בין קודש לחול, ותכף ניגע בזה. השולחן ערוך בסימן תקוף נון ג' כותב, נהגו בערב תשעה באב, דהיינו מחצות היום ואילך, ללמוד אך ורק בדברים המותרים. נפקא מינה לגבי השבת הקרובה. שבת אין בה אבלות בפרסיה. על אף שמה שהתאריך הוא העברי ט' באב. מה קורה לגבי השבת? האם הוא יצטרך ללמוד אך ורק בדברים המותרים ללימוד בתשעה באב, כגון מגילת איכה, המדרשים והגמרות שמדברים על עניין חורבן בית המקדש, או שהוא גם יכול ללמוד שאר דברים? אז על אף שעל שולחן ערוך, כמו שאמרנו, כותב שמה שבערב תשעה באב מתחילים ללמוד את הדברים הללו שקשורים לחורבן, אבל להיות ומדובר פה השנה בתשעה באב דחוי, אז באמת יהיה מותר לו ללמוד כל מה שירצה. מי שרוצה, שוב פעם, ללמוד את הדברים הללו, אין בכך שום בעיה, זה גם בגדר לימוד תורה. אבל שלא יגיע לידי צער השבת, למה? השבת ניתנה לעונג ושמחה. ואם מהדברים הללו שהוא לומד בהם הוא מצטער, זה ודאי, בוודאי, שחזל לא הסכימו שיעשה.
הגאון מווילנה כותב לגבי תשעה באב הדחוי שלנו כמו השנה, בדרך כלל אנחנו נוהגים בו חמישה עינויים. מהם העינויים שאנחנו נוהגים בו? רחיצה, השיחה, נעילת הסנדל, לימוד תורה, נכון? דברים שבין איש לאשתו, ואכילה ושתייה. אז מה קורה לגבי השנה שתשעה באב נופל בשבת? האם התשעה באב הזה שנופל בשבת, אני גם צריך להחמיר בחמישה הדברים הללו? של רחיצה, של שיחה, של נעילת הסנדל, של דברים שבין איש לאשתו, כי התאריך העברי תשעה באב זה בשבת. אכילה ושתייה לא. אולי גם שיחה לא. אבל מה קורה? אני צריך להחמיר או לא צריך להחמיר? כותב הגאון מווילנה, זוהי חומרה יתרה. לא צריך להחמיר בה. ורבותינו האחרונים כותבים שדברי הרמה, הרמה הוא זה שכתב את הדבר הזה שצריך להחמיר. רבותינו כותבים שהרמה הזה, דבריו אינה מעיקר הדין. למה? הרי גם בתשעה באב, בערב תשעה באב, מותרים חמשת העינויים. מתי הם אסורים? בתשעה באב עצמו. ותשעה באב עצמו, מתי זה השנה? זה יום ראשון, דהיינו מוצא שבת. אז ממוצא שבת אתה יכול לנהוג בדברים הללו. אבל לבוא ולהגיד שבתת, היות וזה נופל בשבת, תנהג בחמשת העינויים, ודאי ובוודאי שלא. יפה, אז כל דברי הרמה יוצא מפה שזה על פי מנהג שנהגו. אז היות והשנה זה נופל בשבת ואי אפשר לנהוג כך כי בשבת צריך לשמוח, לכן לא ינהגו בכך אלא ממוצאי שבת ואילך. עכשיו, מה הדין עם בן אדם? אומר, הלימוד לא מושך אותי כל כך, הלימוד הזה של הגמרות, של תשעה באב, שקשורות לחורבן והכל, לא מושך אותי. רשאי ללמוד גם שאר דברים. אין בכך בעולם השבת, כמו שאמרנו, ניתנה לשמחה, שב ותעסוק בתורה, אין בכך שוב. אבל בתשעה באב עצמו, אין ברירה, מה שמותר ללמוד מותר, בפרט שבני תורה כל השנה לא עוסקים בהלכות אבלות. למה? יש כזה, כן, מחשבת פחד, שמי שלומד הלכות אבלות, תבוא עליו חס ושלום אבלות. לא. להפך, תלמיד חכם צריך לדעת את כל ארבעת חלקי השולחן ערוך, כדת וכדין, לשבת, לחזור עליהם, ללמוד אותם לעומק, ושאם ישאלו אותו בדבר הלכה, ידע לענות. לכן, בתשעה באב, זה הזמן בדרך כלל שתלמידי החיים יושבים ועוסקים בהלכות אבלות, מה שהם לא עושים כך כל השנה כולה. יפה מאוד. מה הדין ללמוד דברי פלפול? הוא רוצה עכשיו להתפלפל. הפלפול הזה משכיח ממנו את מה? את צער החורבן. עכשיו אמר סברה, רבא אמר ככה, או הלכה נפסקה כמו רבא, או ברוך שגיוונתי. אז הוא שמח בסברה הזאת. לכאורה הסברה הזו מה עושה? מבטלת אותו ממה? מהצער שהוא צריך לשהות בו בתשעה באב, נכון? כי כתוב, למה לומדים רק בדברים המותרים? כתוב, פיקודי אדוני ישרים, מסמכי לב, פסוק בתהילים. אז יהיו זה פיקודי השם ישרים מסמכי לב, ויש חשש שיבוא לידי שמחה, לכן באו חזל וגזרו שמה? שלא ילמד בדברים העמוקים וכו', אלא ילמד בדברים המותרים בתשעה באב. יפה מאוד. ערב שבת, יום שבת, זה תשעה באב. אדם אומר, אני רוצה לטייל. יום שבת, אחרי הסעודה, אני רגיל לטייל, לעשות סיבוב. אין בעיה, אם הוא עושה סיבוב, כדי שהוא רגיל בו, אין בעיה. אבל אם סתם אדם רוצה ללכת ולטייל וכו', זה לא מתאים הדבר הזה. שאדם יצא ויטייל ברחובות. מה לך ולטייל ברחובות? יש לך זמן, תשב, תעסוק בתורה. כל דקה אחת יקרה מפז ופנים, כל שעה, כל שכן. כל יום, עוד יותר כל שכן. אז אדם צריך לנצל את הזמן שלו. יום חול, אז אתה יכול למצוא לך פנאי. שעתיים, שלוש וכולי, עם המשפחה קצת, להוציא אותם, גם הם צריכים קצת להתעבר בין הזמנים, מיד אחרי שבת, אז תוציא אותם. אבל לבטל את עצמך בפרט ביום שבת, מי יתיר לך? לכן, אם הוא יודע שביציאה הזאת שהוא עושה, אפילו שזו יציאה לצורך בריאות, אבל הוא יבוא חס שלום לידי שחוק וקלות ראש, אסור לו לצאת, לעשות את הסיבוב הזה. אבל אם הוא יודע שהוא הולך, אני יודע מה, מפה לאיזה שיעור, של רב פלוני או רב אלמוני וכו',
עוד בכך, אין שום בעיה. ההליכה הזאת, זה בסדר גמור. יפה. בערב תשעה באב, דהיינו ערב שבת, לא אומרים בו תחנון, כי זה ערב שבת. שבת עצמה, זה תשעה באב עצמו, גם אין בו תחנון. גם יום ראשון, גם אין תחנון. יוצא לנו שיש לנו שישי, שבת, ראשון, שלא אומרים בהם תחנון. למה עתיד הקדוש ברוך הוא להפוך את יום תשעה באב ליום ססון ושמחה? לכן הדין הוא שמה? שאין אומרים בו תחנון משום שהוא קרוי מועד. לגבי סעודות השבת, אז בערב שבת אמרנו מכינים תפשיל, יכולים לטעום ממנו, לתקן אותו יפה לכבוד השבת, כפי שכותב השולחן ערוך, הטור וכו'. מה קורה לגבי יום שבת? רשאי אדם לאכול בכל הסעודות, כולל סעודה מפסקת, רשאי לאכול בהם בשר, וגם לשתות בהם יין. אין שום בעיה, למה שבת ניתנה לעונג? עד כדי כך שרבותינו אמרו שאוכל כסעודת שלמה בשעתו. כמו ששלמה המלך היה פותח שולחן, זה לא כמו שולחן שלנו, שולחן של שלמה המלך זה שולחן שולחן. אז ככה, כפי ששלמה המלך היה פותח שולחן, ככה אדם יכול לפתוח שולחן מיוחד ולאכול בו כל השבת, כל מיני דברים טובים לכבודה של השבת, ובפרט בשר ושתיית יין. לגבי סעודה מפסקת, מגיעים לסעודה שלישית, מקדימים טיפה את תפילת מנחה כדי שאנשים יוכלו לאכול את סעודה מפסקת. סעודה מפסקת נאכלת עד השעה 7:20. עד 7:20 אוכלים את סעודה מפסקת. זה מספר דקות קודם השקיעה. 7:20 נגמר. לאחר מכן צריך לקנח את הפה שלו. עכשיו זה תלוי. אדם שמצחצח את השיניים שלו, כמובן לא במשחה, מדובר פה במי פה נוזליים. אם מצחצח את השיניים והשיניים שלו, החניכיים שלו רגישות, שזה מוציא דם, ודאי שאסור לו, לא רק בערב תשעה באב, השנה, לא רק בשבת הזו, אלא כל השבתות כולם. אז לא תהיה לו ברירה רק לקנח את פיו עם המי פה, לשטוף היטב ונגמר הסיפור, קרה, ניקה את פיו וכולי מכל השאריות והכל. אדם ש... לא יוצא לו דם מהצחצוח שהוא עושה עם המברשת, אין בעיה. העדיפות הטובה ביותר, לא לפצוע את החניכיים, אדם ירחוש לעצמו תמיד, לכל ימות השנה כולה, מברשת רכה ועדינה, כך הוא יכול לצחצח בלי שיצא לו דם מהשיניים, הן בחול, הן ביום שבת. ההכנה הזאת גם היא עד מיד, 7:21, 7:22, מיד כבר לסיים הצחצוח כדי שיהיה ראוי ונכון לקראת התענית. לגבי הסעודה מפסקת שאנחנו אוכלים, שזה בעצם סעודה שלישית השנה, סעודה רביעית אין לנו, אבל סעודה שלישית כן יש, לא צריכים לאכול אותה על גבי הקרקע כמו שאוכלים בתשעה באב רגיל, ואפשר גם לעשות בה זימון בשלושה, בשונה מתשעה באב שלא עושים בו זימון. כל אחד יושב בפינה ואיך ברכת המזון כאבלים על גבי הקרקע, ויש שנותנים לתוך המאכל שלהם אפר, פה לא צריך השנה לעשות את כל המנהגים הללו כולם. יותר מזה, אפילו יכולים לאכול דגים, כמדומני הטור כותב את זה, שעיקר אכילת הטור או מישהו אחר כותב שעיקר אכילת הדגים הוא בסעודה שלישית. זה שאנחנו אוכלים דג חי או אני יודע מה, איזה סולומון, איזה מושט בערב שבת, זה לא מנהג, זה ככה מה שנקרא לטעום מהדגים, אבל עיקר אכילת הדגים, מתי זה? בסעודה שלישית. אותו דבר לגבי סעודה, סליחה, בשנה פשוטה, דהיינו שחל תשעה באב בזמנו, לא אוכלים דגים. בסעודה שלישית, הגזרה וכולי, כמו ערב יום כיפורים, שמה יראה קרי וכולי, אבל פה זה מצוות השבת, לכן אין בכך בעיה. לגבי שני תבשילים, בשנה פשוטה, שיוצא תשעה באב בזמנו ביום חול, נהגו שלא לאכול שני תבשילים, בסעודה מפסקת. השנה אפשר לאכול יותר משני תבשילים. הוא רוצה שלוש תבשילים. אני כל הזמן צועק על זה, היה מנהג של הבוחרים, הם טענו שזה מנהג, זה לא ראינו את זה בשום מקום. באושפלו, במקום אושפלו, זה אורז, גזר, צימוקים שמים, יש כאלה שלא שמים צימוקים, ועוף, ובצל, ואורז. הם לא עושים איזה מאכל, זה מעדן מלחים, משהו טוב. אז הם אומרים, במקום עוף, אין לנו עוף, אנחנו שוברים ביצה, שמים ביצה, וזה נהיה כמו ביצה כזה, כמו חביתה מעורבת עם האושפלו, עם האורז והגזר וכו'. ודאי שזה שני תבשילים. למה זה שני תבשילים? כי לא
אין דרך לאכול את זה כל השנה ככה. אם היה דרך לאכול את זה כל השנה ככה, זה נפח לתבשיל אחד. אוכלים את העוף עם האורז והגזר, נכון? אז זה תבשיל אחד. אבל בזמן שאי אפשר לאכול בשנה רגילה, לא כמו השנה שזה יצא שבת, שאפשר לאכול, בשנה שאי אפשר לאכול, אז מה תעשה? אז אתה לא יכול לשבור את הביצה ולהגיד לו, זה תבשיל אחד. זה שזה מתערבב ביחד, זה לא הגדר של תבשיל אחד. הגדר של תבשיל אחד, אם אתה אוכל אותו כך בצורה הזו כל השנה כולה או לא. לכן זה מנהג טעות מאוד נפוץ, צועק על זה שנים, ברוך השם בהרבה מקומות שינו את זה לטובה. יש מקומות שעדיין עקשנים, מה לעשות, לא בקיאים, לא יודעים מה זה תורה, לא למדו הלכה, לא יודעים ספר, לכן הם הגיעו לידי הטעות הנפוצה הזאת. יפה. לגבי חמשת העינויים שדיברנו עליהם, אז רחיצה בשבת, כמובן, לפי הגדרים המותרים, אפשרי. שיחה, ודאי שאסור. נעילת הסנדל, אדם לובש נעליים בערב שבת, בשבת, אין בעיה, נעלי אור של שבת, אין בעיה, מותר לו. דברים שבין איש לאשתו גם מותר לו. בפרט אם זה ליל התפילה, גם מותר. בעילת מצווה, ערב שבת, מותר. אין בכך שום בעיה. אבל זה תת באב, ובתשעה באב, אין דברים שבין איש לאשתו, היות וזה שבת ונדחה, זה דחוי, לכן באמת מותר. יפה. לגבי קבלת התענית, כידוע יש לנו כלל דברים, תספורת וגילוח, ודאי שלא. בסדר? לא מסתפרים ולא מתגלחים. אתה רואה, אני מועל, יש לי אופציה להסתפר ולהתגלח, להיות חתיך, ועדיין אני לא מסתפר ומתגלח. מחמירים? נוהגים? גם ערב שבת לא. יפה. בסדר? יפה. יש לנו כלל דברים דברים שבלב אינם דברים. דיינו, אדם מקבל בלב שלו. אמר, אני אעשה ככה. זה לא נקרא דבר שהוא קיבל אותו. מתי הוא מקבל אותו? ברגע שמוציא בפה שלו, מפורש. אז זה נקרא שהוא קיבל. לכן, היות וזה שבת, אי אפשר לקבל תענית בשבת. אז מה עושים? סיים את האכילה שלו, יפה מאוד, הגיע כבר זמן של מה שבין השמשות כבר ממש צמוד לקראת צאת הכוכבים, אומר אני מקבל עליי תענית של תשעה באב, יכול לשנות את הנוסח, הרי אני מקבל תענית של י' באב, כי זה י', כן? כבר זה ערב, אבל תשעה באב. כך כתב מרן השולחן ערוך בסימן תף קוף ג' סעיף א', יפה מאוד. עכשיו, מה קורה לגבי התפילה? אז אמרנו תפילת ערבית, מנחה מקדימים של שבת, כדי שיוכלו לאכול סעודה מפסקת עד שעה ועשרים ולקנח את הפה וכו'. לגבי מי שנתאחר בסעודה שלו, אין בעיה. יכול לברך ברכת המזון, יכול להגיד רצה וחליצנו, גם אחרי שהחשיך כבר. אין שום בעיה בכך. למה? הוא נגרר אחר סעודתו מה שאכל, אבל ברגע שהגיע הזמן שעה ועשרים כבר זהו. לא יכול, הגיע הזמן של הכניסת התענית, כבר לא יכול לאכול ולשתות. לכן חכם עיניו בראשו, מתפלל מוקדם וכו'. ככה אוכל בנחת ולא נכנס ללחץ וכל מיני בלבולים. את תפילת ערבית טוב לאחר. למה? יש כאלו רוצים, אני יודע מה זה צום, חלושים או מדמיינים שהם חלושים, רוצים לבוא עם הרכב לבית הכנסת. לא בשבת, חס ושלום. במוצא שבת. אז יצא שבת, יציאת השבת זה 8-9 דקות, הוא אומר, ברוך המבדיל בין קודש לחול, כי אין הבדלה, מתניע את האוטו, נוסע לבית הכנסת, אין בעיה. בערך 20 דקות, חצי שעה, אחרי צאת שבת, עם 8:10 יוצא שבת, אז יעשו 8:30 את תפילת ערבית, ככה שכולם גם יוכלו להחליף את הבגדים, למה? אי אפשר, למרות שזה נקרא מועד, כפי שכתוב באיכה, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, החג הזה כשברור העתיד להפוך אותו ליום טוב, למועד. למרות שזה נקרא מועד, אדם לא יכול להישאר עם בגדי השבת בתשעה באב. זה בגדר של יום תענית, זה בגדר של יום עצוב, ואתה לובש דברים משמחים. לכן, פושטים את בגדי השבת, את נעלי העור וכו', והוא לובש נעלי גומי, לא לבוא עם נעלי בית. אסור לבוא לבית הכנסת עם נעלי בית בלי גרביים. אסור, אנשים נכשלים בזה. או ילד קטן, אין בעיה. אבל בן אדם גדול, איך אתה בא לבית הכנסת? בלי נעליים. לא מדבר עכשיו על הריח הלא טוב. נגיד שהוא נקי, אין בעיה. יש לו ריח טוב בגוף.
אבל עדיין, זה לא כבוד של בית הכנסת. את איך אתה, אנשים באים כפכפים, נעלי אצבע, מה זה, באת לפיקניק? באת לבית הכנסת, קדושה, גבוהה יש במקום, הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה שלו שם. איך אתה הולך? אדם כזה אסור לעלות לדוכן, אסור להתפלל בצורה כזאת. יש כל מיני רבנים כאלו שמתירים. הלכה, שולחן ארוך, אדם לא יכול לבוא. אפילו אנשים שסובלים מציפורניים, עם פטריות וכו' וכו', גם הם צריכים להקפיד על הדבר הזה, לקנות להם גרביים 100% קוטנה, לשים כל מיני משחות ותרופות, בזמנים שהם לא בבית הכנסת, יכולים לעבר את הרגליים שלהם. אבל אתה בא לבית הכנסת, זה מקום של כבוד. לכן לא לבוא עם נעלי בית פתוחות. אתה רוצה שהיום קרוקס, זה נקרא נעלי בית כאלו אטומות, סגורות, זה נראה יותר כבוד, גם לא הצבעוניים האלה. זה לא מתאים. אתה בא עם נעלי בית שחורות, בסדר, נעלי גומי, כמה עולה נעלי גומי? 20 שקלים, 30, 50 שקלים, בסדר? אז אתה קונה לך, יישאר לך גם לצום כיפור. זה כזה דבר, אדם בא מכובד לבית הכנסת, בפרט שהוא מסתכלים עליו כבן אדם נורמלי ומכובד, לא כבן אדם שמסתובב בשוק בבסטה. לכן, אחד כזה צריך חבט עצמו. אז יקנה לו נעליים, אין לו, יקנה לו נעליים מיוחדות, זה לתשעה באב, לצומות וכו' וכו'. יפה מאוד. אז בשמונה ותשע דקות חולץ את המנעלים שלו, פושט את בגדי השבת, לובש בגדי יום חול, מנעלים, כן, אמרנו של גומי או של בד, יפה מאוד. ולאחר מכן צועד לבית הכנסת. אבל כל זה אחרי שיצא שבת, הוא אומר, ברוך המבדיל בין קודש לחול. אבל גם, לא הייתי אומר בין קודש לקודש, למרות שזה נקרא מועד, בין קודש לחול זה נקרא. בסדר? לגבי ההבדלה, תכף אנחנו נדבר עליה, כיצד עושים את ההבדלה. עכשיו, מה קורה, דרך אגב, לגבי סעודה שלישית? רוצים לשיר שירי שבת? אין בעיה. אפילו סעודה מפסקת, אין בעיה. מים אחרונים? הוא עכשיו מסתפק. רגע, עכשיו כבר נכנס הצום, 8-9 דקות, כבר זהו, ערבית, כבר... אני עכשיו עושה מים אחרונים מותר? הרי... אחד מהעינויים שאסורים בתשעה באב זה רחיצה. אז איך הוא רוחץ? התשובה היא, זה לא רחיצה לשם תענוג. כל מה שאסרו זה רחיצה לשם תענוג. כהן נוטל את הידיים שלו? נוטל. אדם נוטל את ידיו בבוקר עד פרקי, סוף פרקי האצבעות? אין בעיה. זה לא רחיצה של תענוג, זה רחיצה שאדם צריך להיות נקי. אוסרה התומעה ממנו, רוח ותומעה, עכשיו אוסרה ממנו, היא נמצאת בקצוות. לכן נוטל את הידיים שלו. התורה הקדושה אומרת, על הכהנים ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, ציווי. ורחצו ידיהם, מצוות עשה זה. והייתה להם לעולם לא ולזרעו לדור עולם. חוק עולם זה. לכהנים, כהן שרוצה לעבוד בבית המקדש חייב ליטול את ידיו ורגליו. אז זה כאילו איתנו, אל תיטול את הרגליים, אין בעיה, לפחות תיטול את הידיים. אז אחד אדם צריך להקפיד על הדבר הזה. יפה מאוד. לכן אם הוא רוצה לעשות מים אחרונים, של סעודה שלישית, שהוא משך אותה עד, הוא יודע שבשמונה וחצי מתחילים ערבית כי מאחרים, אז הוא משך אותה עד 8-9 דקות, אין בעיה. למה אין בכך רחיצה של תענוג? זה רחיצה של מצווה לצורך ברכת המזון, התירו לו. מה קורה לגבי פינוי השולחן? הוא רוצה עכשיו לפנות את השולחן. עכשיו יצא שבת, מותר לפנות את השולחן או אסור? שלא יחזור מבית הכנסת, יחשוב סעודה רביעית עכשיו. אז יצא שבת, אין בעיה לפנות את השולחן. אם סיים קודם השקיעה ורוצה לפנות השולחן, גם בכך אין שום בעיה. שאר הדברים הנוהגים, כגון הפעלת מדיח כלים, או שטיפת הכלים, או הסרת הפרוכת מבית הכנסת, הרי מסירים את הפרוכת שבה היכל, מסמלים, אבלות, כיסאות נמוכות לסדר בית הכנסת, או פורסים שטיחים ומחצלאות כדי שיוכלו לשבת להגיד את הקינות, כל הדברים הללו רק אחרי צאת השבת ואמירת ברוך המבדיל בין קודש לחול. 8-9 דקות יצא, אומר ברוך המבדיל בין קודש לחול, אותו דבר אישה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, נגמר. כל זה למי שמתענה. אז אנחנו לא עושים הבדלה במוצאי שבת, רק מברכים על הנר, תכף נראה. בסמים גם לא מברכים, כי אנחנו צריכים לחיות בצער בסמים משיב את הנפש. במוצאי התענית אנחנו נעשה הבדלה רק על הכוס. אז עכשיו, אדם שהוא אוכל, מה יעשה? הרי אסור לאכול ולשתות, רק מים מותר לשתות, נכון? בלבד. שאר מאכלים ומשקים, אסור לאכול ולשתות, עד שיבדיל.
לכן אדם שהוא חולה ופטור מן התענית, ובפרט השנה בתענית חויה שמקלים מעט יותר עבור אותם החולים או יולדת, חולה שיש בו סכנה וכו', אז הדין שהוא צריך לעשות הבדלה על הכוס, עושה הבדלה על הכוס עם בורא מאורי האש, הנר, בלי בסמים, ואז באמת הוא יכול לאכול. בסמים בכל מצב הוא לא מברך. יפה מאוד. עכשיו, הטוב ביותר בסעודה שלישית, חד פעמי, יוקרתי. אתה לא רוצה יוקרתי פשוט, למה? אחר כך מי ישטוף לך את הכלים? האישה גם בתענית. אז מה אתה מכביד עליה עכשיו? לא מספיק התענית גם היא צריכה לעבוד עכשיו? גם לשטוף את הבית היא לא יכולה. לכן להקפיד שהבית יישאר נקי, רק אחרי חצות היום, ביום ראשון, הקלו בשטיפת הבית. לטטא את הבית אין בעיה, כמובן במוצאי שבת. מוצאי שבת יכול לטטא את הבית, לכבד את הבית, לסדר, שולחן וכו' וכו' וכו'. למה? כל הדברים הללו מסיחים את האבלות של האדם מהדעת שלו. אדם צריך להיות בדעת שלו אבל, להצטער על חורבן בית המקדש. עכשיו מה אתה עושה? במקום להצטער על חורבן בית המקדש, אתה מכניס את הכלים למדיח, אה? זה משמח, אנא, עוד רגע, הריח של הפרי ייתן ריח טוב, של הסבון כלים, והוא ייהנה. יהיה לו טוב. זה הסחת הדעת מהאבלות. ככה ביור הלכה מביא בסימן תף קוף נונטט, סעיף י' בשם הלבוש. ככה הוא כותב את זה. לכן, להשיח דעת מהאבלות לא טוב, אבל בזה שהוא מפעיל מדיח כלים, אין בכך בעיה. לכן יצא שבת, שימה מדיח כלים, הוא לא עושה שום פעולה בכך. מכניס לבפנים, מסתיים, עוד מעט יוציא, הוא לא חייב עכשיו לפתח, יכול לפתח עוד שעתיים שלוש, יכול לפתח מחר בבוקר, בכך אין בעיה. אבל רחיצת הכלים ודאי שלא יתבצע בשבת. לכן הטוב ביותר חד פעמי, בכך פתרנו את הבעיה. יפה, לגבי שטיפת הבית, זה מופיע בשולחן ערוך, יורה דעה, סימן שין פי, סעיף חף בית, לטטא ולכבד את הבית מותר, לשטוף אסור. יפה מאוד. נמשיך. כל אלו הפטורים מן התענית, לא מכריחים אותם. שנה בו בן 13, בסדר, השנה הוא פטור. אז הוא יכול, הוא רוצה להחמיר עצמו לעשות כמה שעות, אין בעיה, אבל לא מחייבים אותם. תתענה, תתרגל, מה קרה? מה כן מרגילים אותם? מרגילים אותם לישון על גבי הארץ. ילדים אוהבים את זה, זה כמו חוויה בשבילהם. בתשעה באב לא יושנים על המזרון הנוח, אה? יושנים על גבי הקרקע, וכתוב ברבותינו, דברי רבותינו, שצריך להניח אבן מתחת לקרית שלו. שלא יהיה לו נוח בשינה הזאת, אה? שירגיש קצת צער. השכינתה בגלותה, כשברו בצער. ואתה יושן לך, נהנה לך. אז לכן מניחים אבן מתחת הראש, בסדר? אם לא לקח אותה, בשבת אסור לקחת, כן? זה מוקצה. אז יכול להקצות את זה בערב שבת, קודם, כניסת השבת, או במוצאי שבת. יצא השבת, סיים את הקינות ובית הכנסת, בדרך כלל עושים גם שיעור, כן, בענייני דיומה, מה שקשור לתשעה באב, גמרות וכו'. אז מניח את האבן מתחת לקרית שלו, ובכך הולך לישון. גם לא אומרים לילה טוב, או בוקר טוב, כל הדברים האלה אנחנו עכשיו באבל, אנחנו בצער. מה אתה עכשיו אומר בוקר טוב וכו'? כביכול אתה שמח. בתפילה אנחנו מוסיפים קודם תפילת ערבית נוסח המזמור על נהרות בבל. שם ישבנו ואחר כך קוראים קטע מפרשת האזינו. יפה מאוד. בתפילת ערבית של 18 אנחנו אומרים שני דברים. א' כל התחון נדנו, כי זה מוצאי שבת. לאחר מכן אנחנו מוסיפים את העננו בשומע תפילה. גם מוסיפים שלוש דברים, סליחה, גם נחם. נחם השם את אבלי ציון ותבלי ירושלים וכו'. אז הנוסח הזה מופיע בסידורים, צריך הרבה תשומת לב כדי שלא לשכוח את זה. לאחר סיום תפילת הלחש, אומרים יהי שם חצי קדיש, יושבים על גבי הארץ, ו... סליחה, לפני שיושבים על גבי הארץ, השליח ציבור עושה את ברכת בורא מאורי האש, זה ההבדלה שלנו.
מדליק את הנר, ברוך אתה השם יקרם בורא מאור האש, מכוון להוציא ידי חובה את כולם, כולם מתכוונים לצאת, מעבירים בין כולם, או שכולם מתקרבים לנר, עושים בורא מאור האש, וכולי, מי שהתכוון לצאת לא מברך, מי שלא התכוון מברך, ויושבים על גבי הארץ, עושים קצת חושך בבית הכנסת, כן, ומתחילים להגיד את אמירת הקינות בבכי. בסיום אמירת הקינות ומגילת איכה, מחבים את האור, שוב פעם מדליקים נר, הפעם לא נר של אבדלה, לא נר אבוקה, אלא נר רגיל, ואז אומר השליח ציבור את הנוסח של אחינו בית ישראל, שימעו היום כך וכך שנים לחורבן בית המקדש, בוכים, לאחר מכן ממשיכים בתפילת ערבית ואתה קדוש. אני נתקל בזה כבר המון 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 שנים, שאנשים חושבים שזהו, ברגע שיושבים אומרים את הקינות אפשר לדבר. זה לא זמן לדיבורים, או אפשר לשחק בטלפון, מה זה? ככה אתה בוכה על חורבן בית המקדש? אדם צריך לשים תשומת לב יתרה על הדבר הזה. בוכים על חורבן בית המקדש, לא עכשיו משחקים או מצטלמים או עושים כל מיני דברים שכאלו. לכן, אדם צריך לשים תשומת לב לזה, ואם הוא יודע שהחבר שלו כזה, תעיר לו. יפה מאוד. בסיום לאחר מכן אומרים ואתה קדוש, אומרים קדיש תתחלה חורבה וחופנה ומותנה, פסוקי נחמה נחמו נחמו עמי, שיר המעלות, קדיש יש אל אמר, עלינו לשבח. יפה מאוד. כן, את הקינות צריך להגיד מילה במילה. לא סתם השליח ציבור מעריך בזה ומנגן בזה, בניגון של בכי. כי באמת צריך להגיד את זה בבכי, ולדעת להצטער על חורבן בית המקדש. שבאדם חושב שעכשיו זהו, חוויה, יושבים כולם, ישיבה מזרחית, יאללה, אפשר לדבר, אפשר לספר בדיחות, זה לא עובד ככה. או לסנבר עם לייזר, את זה שיושב ממולו. זה לא תשעה באב. זה צחוק וקלות ראש, זה תשאר בבית. עדיף שלא תצטער ככה על חורבן בית המקדש. כן, שרפרף נמוך. כן, אין בעיה, יצא שבת אפשר. יפה מאוד. בכל פעם שמזכירים את המילה איכה, מגביעים את הקול. גם קול של יללה ובכי. יפה. נוסף לזה, אדם צריך לכוון גם לבכות על אותם הצדיקים שנפטרו. מלבד חורבן בית המקדש שהרה פעמיים, גם נפטרו הצדיקים. אז אותם צדיקים שנפטרו זה אבדון גדול לעם ישראל. אבדון גדול לנו בתור יהודים שחפצים לשבת וללמוד תורה ולהחכים בתורה הקדושה ולשאוף ולהגיע לדרגות גבוהות ונשגבות. ואותם הצדיקים שנפטרו מאיתנו, הם היו בעלי דרגות שהיו גם משפיעים עלינו. ויות והם נפטרו, אנחנו בצער כפול. א', נחרב פעמיים בית המקדש בתאריך הזה, וב', על אובדן אותה פטירת אותו צדיק. יפה מאוד. פעם הרב מזוז באלון שלו בית נאמן מספר 23, הוא הביא את החשבון הזה, איך מחשבים כמה יש בזה מחלוקת, יש כאלה שאומרים שנה אחת יותר, יש כאלה שאומרים שנה אחת פחות, איך מחשבים את החורבן בית המקדש, זה מופיע בדרך כלל בלוח שנה, יש לכאן ויש לכאן, אני מאמין שגם באלון של השבוע הוא יביא את זה. אז הוא פעם הביא על זה סדר, איך עושים את החישובים וכו', ולמה הם טעו אלו שמחסירים שנה וכו'. אז אפשר לעיין שם, או מי שימצא את זה, מספר 23, יוכל לעיין שם לראות בדיוק מה הוא כתב. אחרי תפילת ערבית, זה מוצא שבת, אי אפשר ללכת לטייל עם האישה. זה תשעה באב, לא הולכים לטייל. כולם אבלים. לכן מתקיים, בעזרת השם, נעשה פה שיעור. בעזרת השם, מוצא תשעה באב, נעשה פה שיעור על ענייני דיומה, כל הגמרות שמדברות על החורבן. בעזרת השם, מי שרוצה יוכל להשתתף, יוכל לצפות בעזרת השם, בשיעור שמדבר על אותם הדברים הרעים המותרים בלימוד. נפרדים הביתה, לא באמירת שלום, ראש מורכן כלפי מטה, לא שבוע טוב, ולא בסימן טוב מזל טוב, יוצאים ראש מורכן כלפי מטה. יפה מאוד. אנשים שמתקשרים לרב כדי לשאול שאלות, אסורים לשאול שאלות שלא קשורים לתשעה באב. למה? אסור ללמוד תורה רק בדברים המותרים והקשורים לתשעה באב. לכן מאוד צריכים להיזהר בדבר הזה, גם מי ששואל וגם אותו הרב שעונה. למחרת בבוקר משכימים קום לבית הכנסת,
שוב פעם, אין אמירת שלום, אין אמירת בוקר טוב. לאחר התפילה יושבים על גבי הארץ וקוראים שוב פעם את הכינור. איי, עכשיו תשמעו מה כתוב. מי שלא קם להתפלל בתשעה באב לבית הכנסת, עליו הכתוב אומר, על מה תוקו עוד תוסיפו צרה. דהיינו, אותו אדם שלא קם להתפלל, חס ושלום הוא שותף לעיכוב בבניין בית המקדש וביאת המשיח. ולכן אדם צריך להזהיר לא רק עצמו, אלא גם את הסובבים אותו וכל שכן את המשפחה שלו. אדם שהוא חלוש, אין ברירה, יקום ויתפלל בבית שלו, או בבית כנסת הקרוב אליו. כן? וכל זה כדי שהוא לא יבטל את התענית שלו. קשה לו, אין בעיה, תשב ותפלל בבית כמו שצריך. אבל צריך לקום להתפלל. לא, הוא אומר לו, אני במנחי אניח תפילין. יש שני שיטות, לכאן ולכאן. מתי מניחים תפילין ביום של תענית? האם במנחה וכו'. גם אלו שנוהגים להניח תפילין במנחה, זה אחרי שהם הניחו בבוקר. זה לא שהם הרביצו שינה בבוקר. לכן אדם הוא צריך להקפיד על הדבר הזה. זה לא יום תענית, זה יום פורקן, לישון. מה פתאום? ממש לא. מי יתר לך לישון? או אדם הולך לטיול, או יש כאלה עולים לקברות צדיקים. מי יתר לך? עכשיו חם בחוץ, שבבית במסגן. אין לך מה ללמוד? אין בעיה. תשמע, שיעורים של רב פלוניק, כשר, או אלמוני וכו', שמדברים על עניין תשעה באב, על עניין חורבן. תהילים אי אפשר לקרוא. בגדר פיקודי השם ישרים שמחי לב. רק הדברים המותרים. יפה מאוד. לגבי תפילת שחרית, מתפללים כהרגלה ומברכים את כל הברכות, כולל ברכת שעשה לי כל צורכי. מנהג הספרדים, כמו שאמרנו, להניח תפילין בבוקר, לבוא לבית הכנסת, שהוא עטוף בטלית ותפילין. בני אשכנז ומרוקו נוהגים, כמו שהרבה עושים, לישון עם הציצית שלהם, כדי שלא ייכנסו לספק ברכות בבוקר שהם צריכים לברך על הטלית קטן. בני אשכנז וחלק מהספרדים נהגו להניח תפילין בבית, לאחר, אומרים את הפסוקים של וידבר וכו', קריאת שמע, לאחר מכן באים בית הכנסת בתפילת שחרית ללא טלית ותפילין, במנחה שוב פעם מניחים את התפילין ומתפללים מנחה. אדם שרגיל להניח תפילין של רשי ורבנו תם, מניח אותם כרגיל בשחרית, בסיום התפילה מניח רבנו תם, כך באמת צריך לעשות. מרן הרב עובדיה אמר לעשות את זה לפני יחסדך, למה שלא יפסידו. אותם אלו שמערים לעבודה, יוצאים מוגדר, אז תניח אחרי יחסדך. אבל מעיקר הדין צריך את התפילין של רבנו תם להניח בסיום התפילה ממש. רש"י כל התפילה, בסיום התפילה אז מניח רבנו תם. לאחר מכן חולצים את התפילין ואז יושבים על גבי הקרקע ואומרים את הכינו. התוספות שיש לנו ענינו ונחים בתפילת 18, הן של השליח ציבור בין גואל לרופא, והן שלנו בשמע קולנו, אדם צריך לומר, בתשכון ירושלים גם, כן? אדם צריך לומר אותם כמו שצריך. הכהנים נוטלים את הידיים עד פרק הזרוע כהרגלם, זה רחיצה של מצווה ומותר להם. יפה מאוד. קוראים בתורה בפרשת ואתחנן כי תוליד בנים ובני בנים, עולים ג' עולים, לאחר מכן האחרון מפטיר בספר ירמיה את ההפטרה הסוף הסיפם נאום השם, מסיים את הברכות אמירת חצי קדיש. לאחר מכן התפילה נמשכת כרגילה, אשרי ואתה קדוש ברוך אלוקנו, קדיש תתקבל, מזמור תוספת על נערות בבל, מחזירים את הספר תורה למקומו, לאחר מכן בית יעקב, שיר של יום, כן, מוסיפים עוד שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, הושיענו, קדיש על ישראל, קווה, קדיש של המה, עלינו לשבח, ואז יושבים על גבי הקרקע, אומרים את פרשת האזינו, ואז מגילת איכה. יש שלומדים גם, אחרי הקינות, בספר איוב, שם בספר הזה מלא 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 מאורעות שקראו לאיוב, לכן יושבים ולומדים, או יש כאלו ספרים שסידרו בהם חוק לישראל מיוחד לתשעה באב. אדם ירחוש לעצמו מחזור כזה, עבודת השם, כן? של הרב ציון רבי. עבודת השם, שם יש מיוחד לתשעה באב מחזור כזה, שם הכל מסודר, לא יצטרך לדלג, להגיד, מה עכשיו? איפה עכשיו? כמה, למה ואיך? הכל מסודר שם, זה עולה גרוש וחצי. כן, אדם ירחוש את זה, ככה יהיה לו הכל מסודר, כמו שצריך. בית כנסת שיש, לא צריך לרחוש. לוקח בית הכנסת, משתמש בזה. יש הרבה אנשים לוקחים הביתה לבית הכנסת, מהבית הכנסת ולא מחזירים.
אתה צריך לדעת, זה גזל. לסידור הזה קנו אותו לבית הכנס, לא לבית. ביקשת אישור מהגבאי, הסכים לך, בבקשה. אבל תחזיר את זה, אל תשאיר את זה אצלך הבית. הוא לא נתן לך את זה מתנה עולמית. תרמו את זה לבית הכנסת. הוא סך הכל האחראי על הספרים, צריך להוציא אותם כדי שיהיה לציבור. אתה לוקח, שנה הבאה לקחת עוד ספר, בסוף הספרה של בית הכנסת עוברת לבית שלו. ומתי הוא מרוקן אותה? לפני פסח, שהוא עושה ניקיונות, שם את זה בגניזה, למה הוא מתעצל להביא את זה לבית הכנסת. זה גזל בידו. לא, אני אחר כך יתרום. לא, לא, תחזיר את מה שלקחת בחזרה. אפמו. לאחר מכן נפרדים כל אחד למקומו, יש כאלה שיושבים ועוסקים בדבורה בדברים המותרים, נפרדים כל אחד למקומו, ללא אמירת שלום, תזכרו. יפה מאוד. רבותינו כתבו את הדבר הבא, כל האוכל ביום תשעה באב ואינו נצרך לכך, הוא לא אחד מג' בעלי ברית, שהשנה זה צום דחוי יקלו להם, יש שלוש שיטות, יש כאלה אומרים, אפשר לאכול, אבל עדיף שלא יאכל, יש כאלה אומרים שאפשר לאכול, מחצות היום ואילך, לאחר שיתפלל מנחה, ויש אומרים, אחרי חצות, כן? ויש אומרים ש, נו, גם שמותר לאכול, לא יאכל בכלל. שלוש שיטות. לגבי ג' בעלי ברית. אז, אדם כזה שנו נצרח ואוכל, לא מעניין אותי, מעלה עליו הכתוב כאילו אכל מגיד אנשה. קראת. כן? אכילה מגיד אנשה, איסור קראת. סליחה, דאורייתא זה. דאורייתא. יפה מאוד. לכן מאוד צריך להיזהר בדבר הזה. אם אתה לא נצרך לאכול בתשעה באב ואתה לא מהאנשים המותרים, תיזהר. יפה מאוד. ביום תשעה באב נוהגים לתת צדקה לעניים תלמידי חכמים. אפילו בערב תשעה באב טוב שייתן. למה? כדי שיוכלו, ערב שבת, כן? טוב שייתן כדי שיוכלו לדאוג להם לסעודה עבור צום תשעה באב. וזה מופיע מפורש בקינות. כתוב גלתה יהודה מעוני. למה יהודה נהייתה ענייה? בגלל שהם לא עזרו בצדקה. לכן אתה תתקן את העוון הזה, תיתן צדקה ביום תשעה באב, הן ביום והן בלילה, וכך תתקן בסייעתא דשמיא את העניין של גלות יהודה. תשעה באב, רק אם יש הלוויה רשאי ללכת לבית העלמין. סתם ככה לא הולכים לבית העלמין. בפרט שזה ימים חמים, ואז הוא יבוא לידי שבירת הצום, קשה לי, תתיר לי וכו' וכו'. לא מתיר. אין להתיר. אל תלך לבית העלמין. גם אם אתה יודע שקשה לך ואתה חייב ללכת, אז אין ברירה. קח איתך איזה כובע מצחייה. או מטריה, אני יודע מה. אבל אם לא קשה לך, אז למה אתה הולך? אם קשה לך, למה אתה הולך? אתה לא חייב, למה אתה הולך? אין שום עניין לעלות לבית העלמין ביום תשעה באב, אני לא יודע מאיפה הדברים הללו. יפה מאוד. כן. טיפולי שיניים, מעכשיו לדחות אותם לאחרי תשעה באב. תמיד יש את החכמים האלה, הרב, אבל קבעו לי את זה לפני. מעכשיו, הרב, תדחה את זה. בסדר? לא מטפלים בתשעה באב, אתה יודע שזה מחליש אותך, בשביל מה אתה הולך? או איזה בדיקה, תדחה את הכל אחרי תשעה באב. אין, זה משהו מיוחד, בסדר, אין ברירה. אבל סתם ככה לא. יפה מאוד. אז כפי שאמרנו, יש לנו חמישה עינויים. בכלל העינויים זה שהאישה, או סתם האיש, מבשם את עצמו. זה שיחה. הוא שם לעצמו בושם, שעריך אותו טוב, וזה ספיצטיק, מי יתיר לך? ביום התענית, אסור את הדבר הזה. לכן צריך להחמיר אדם על עצמו. או אישה רוצה לענות תכשיטים. מי יתיר לך לענות התכשיטים הללו? ותשעה באב עצמו לא מתייפים. זה זמן לצער וחורבן. יפה מאוד. הבעת נישואים אין בעיה, יכולה ללבוש. שאר הדברים שהם ליופי וכו' ולענאה, אסור. איפור כל שכן. כל המריחות למיניהם, כל שכן. יפה מאוד. אדם מגיע לבית הכנסת, אומרים לו, אל תגיע עם נעלי אור, מסבירים להם את ההלכה, דווקא הוא מגיע עם נעלי אור. או שהוא אומר, לא, זה לא נעלי אור, אין לי נעליים אחרות.
מצווה למחות בידו, להגיד לו, הלו, היום תשעה באב, תוריד את הנעליים האלה, זה נעלי אור. לכן מעכשיו אמרנו, אדם מתכונן, אין לך, תקנה, זה 50 שקלים, 20 שקלים עולה בברקול, בבני ברק, 25 שקלים נעלי בד, או נעלי סקאי, אין בעיה. אבל זה לא, כן, נעלי בד, טובות, של איך זה נקרא, סקוני, סקוני. סאוני ועטילוני. כך כתוב על יונה הנביא. אז לא בשביל נעלי בד, וכך פתר, יש כאן אנשים מלבשים את זה כל השנה, זה יפה. נעלי בד יפות, שחורות וכו'. יפה מאוד. אדם שאמרו לו שלום, והוא לא מבין שם תשעה באב, שלום, למה אתה לא עונה לי? אז יענה לו בשפה רגע שלום. או שיגיד לו, אם תשעה באב, אין שאילת שלום. יסביר לו, איזה חילוני אחד, הוא לא מבין שום דבר. ישיב בשפה רפה וכובד ראש. יפה. הנפרד מחברו, מה יכול להגיד לו? יהי רצון שנזכה להתראות יחד בבית המקדש. לא בא לך להגיד לו שלום, שאתה לא יודע. יהי רצון שנזכה להתראות יחד בבית המקדש. יפה מאוד. גם אדם שיושב ואומר קינות ועובר תלמיד חכם או זקן, חייב לעמוד מלוא לכבודו, כפי שנוהגים בשאר ימות השנה. אדם רוצה ללכת לנחם את האבלים, רשאי. ללכת לביקור חולים, רשאי. סתם לטייל, אסור. רוצה לנסוע לכותל המערבי. יש כזה מנהג, לנסוע לכותל המערבי. מי נמצא שם? מה נמצא שם? אם אתה הולך באמת בשביל הקינות, כן, אם אתה הולך בשביל להעביר את הזמן, שבבית. או הולך שם להתרוע עם כל מיני חברים ומכרים, זה לא זמן ללכת להתרוע. כשיש ברחו, יש חינתה בגלותה, כשיש ברחו מצטער. אדם יושב עם החבר'ה. איך אני אעביר את הצום? מדבר עם החבר'ה, דברים בטלים. אוי ואבוי לו. ליצנות וקלות ראש בתשעה באב, גדול אבונו מנסור, רבותינו כותבים. צריך להצטער, מה אתה יושב איתם וצוחק איתם מצחקק? יפה מאוד. תינוק שבוכה, מותר להרים אותו. אבל אם הוא רוצה לשחק איתו, מוצי פוצי, איזה מתוק אתה, רוצה לנשק אותו, זה אסור בתשעה באב. יגיד לו, היה בני היום, אין נשיקות, אין חיבוקים ואין הרמות. מרים אותך רק כשאתה בוכה או שצריך להחליף אותו. יפה מאוד. מקומות שנהגו לעשות מלאכה, עושים בהם מלאכה בתשעה באב. מקומות שלא נהגו לעשות בהם מלאכה, אין עושים בהם מלאכה, שתדעו, אינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה, גם על תשעה באב עצמו. לכן לא משתלם לעבוד, כך חופש על חשבון החופשות שאתה עושה במהלך השנה, מזה הבוס ייתן לך. אין לך ברירה ואתה מחויב לעבוד. מחויב לעבוד, אבל בתנאי שזה לא יבטל אותך מהצום, או שתודיע לו מראש, ביום הצום קשה לי לעבוד, אני צם. אז בבקשה ממך, תתחי לי את זה ליום, או תוריד לי. יפה מאוד. בעלי חנות מקולת, אנשים צריכים לקנות דברים, לצום, או לצאת הצום, רשאים לפתוח לכמה שעות, אין בעיה. יש כאלה שם אפילו יכול למכור כל היום כולו. בדנאי שזה לא יכביד עליו את הצום, נהגו לעשות חצי יום. תרגיל את האנשים, נגמר הסיפור. מלאכת דבר העבד, עדיף להעשותה על ידי גוי. אין גוי? אין ברירה, עושים אותה גם על ידי ישראל. אדם רוצה להזמין ביום תשעה באב, יש הנחות. הוא בבית, פותח את המחשב שלו, מחשף. פותח את המחשב שלו במקום ללמוד תורה, בדברים המותרים, הוא עכשיו מחפש בית מלון לבין הזמנים. הוא היה עכשיו 50% הנחה מסוגר בתשעה באב. מי יתיר לך? אסור. אתה רוצה תסגור לפני כן. אסור לאדם להזמין נופש או טיול בתשעה באב, אפילו שהוא הולך אחרי תשעה באב. גם צריך לשים לב לאן אתה הולך, מי החבורה שנמצאת שם, צדיקים, לא צדיקים, איפה אתה הולך לנפוש? כל זה אדם צריך לשים לב. יפה מאוד. כל ההכנות כולם שהאישה רוצה להכין מראש. מה זה מראש? אחר חצות היום יכולה להכין. קודם לכן לא. עכשיו תשמעו פתגם יפה של זקני מרוקו. אמרו חכמי וזקני מרוקו, כסף של איכה, דהיינו, עבודה של תשעה באב, וכסף של מי כמוך, זה המזמור שאומרים אותו בפורים, מי כמוך ואין כמוך, נכון? בפורים, אין להם סימן ברכה, היה כזה מנהג במרוקו להגיד, כסף שלך וכסף של מי כמוך, אין להם סימן ברכה. פורים ותשעה באב, ימים מיוחדים לעם ישראל, יפה מאוד. קודם תפילת המנחה, אדם נותן שלוש מטבעות לצדקה, אגרדת, ענית, צדקת, הגמרא אומרת את זה, שאדם ייתן שלושה פרוטות קודם התפילה, ולאחר מכן יכול להתפלל תפילת מנחה. יקדים להיות מעשרה ראשונים כרגיל. את מי מעלים לספר תורה? את מי שמתענה
וראוי להקפיד להעלות את מי שבבוקר עלה. אותם השלושה שעלו בבוקר, אלו אותם השלושה שעלו מנחה. לו יצויר שיש כהן והוא לא מתענה, אינו רשאי לעלות. בסדר? אינו רשאי לעלות. לכן יוצא החוצה, מעלים במקומו ג' ישראלים. אין את השלושה אנשים שהיו בבוקר, כגון שהמניין הוא מניין מתחלף. כן? התשובה היא שמה? שיכולים לעלות ג' אנשים אחרים. קוראים בפרשת ויחל, כמו כל קריאה של תענית, מן הראוי את תפילת מנחה לעשות סמוך להשקיעה, כדי להרוויח את העניין של מה של ברכת כהנים, ולא לעשות אותה מוקדם, תפילה כמו מנחה גדולה, בסדר? יפה מאוד. את החזרת השעץ, השליח ציבור צריך לכוון שזה יהיה עם שקיעת החמה. למה? כי צריך במוצאי תשעה באב, שזה משקיעת החמה ואילך, להגיד פסוקי נחמה. ואי אפשר לומר את פסוקי הנחמה ביום תשעה באב עדיין. לכן הוא מכוון את התפילה שלו סמוך לשקיעה, וככה שפסוקי הנחמה שאחר החזרה אומר אותם בדיוק בזמן של שקיעת החמה, יישם חצי קדיש, אומרים את נחמו נחמו עמי וכו', קדיש תתקבל, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, קדיש ישלמה, עלינו לשבח, לאחר מכן תפילת ערבית. אנשים לא יודע למה כל הזמן אוהבים למהר. מהר, מהר, נו, מהר, מהר, מה מהר? עוד לא הגיע הזמן צאת הצום, מה אתה ממהר? לאן אתה ממהר? לא, אני רעב כבר. לך תוציא יותר מאיזה רב שיתיר לך לאכול. מה רעב? יש זמן, תפילת ערבית, אז עוד דקה, עוד שתיים, מה קרה? אנשים ממהרים, גם ביום כיפור קרה, נו, מהר, מהר, תקע כבר בשופר, יאללה, מהר, מה זה? מה זה, כשברו צחוק שלנו? מתי שמתחשק לנו, מתי שאנחנו רעבים לא עושים לו חשבון? לא, זה לא עובד ככה, אדם צריך להקפיד על הדבר הזה, הכל בזמן. צאת הצום, צריך להקפיד לצחצח את השיניים היטב, להסיר את רוח הטומאה ששרתה על הפנים ביום הזה, כי שוטפים רק את העיניים, נכון? קצת מעד מהפנים. צריך לשטוף את הפנים, צחצח שיניים, אחר כך אתה יכול לאכול כמו שצריך. הטוב ביותר, לטעום משהו חם. קודם כל, לשתה משהו חם, לאט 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 מרחיב את האיברים הפנימיים בגוף, אז אדם יכול לאכול, ולא לאכול מאכלים כבדים. הוא רוצה עכשיו לאכול, לא אכל, כמה ימים בשרי, השנה זה יהיה מותר, כן? בצאת הצום, יכול לאכול מיד. אז הוא רוצה עכשיו לאכול, לא. תאכל משהו קל, חלבי, קשה לך חלבי, אז תאכל משהו פרווה. אבל לא ישר הוא מרביץ עכשיו איזה. יפה מאוד. ברכת הלבנה אומרים במוצאי הצום. למה? כתוב דוד מלך ישראל חי וקיים, זה זמן לבשר הגאולה. צאת הצום, אז מבשרים את הגאולה. האשכנזים נוהגים, הרב קניבסקי אמר כבר השבוע, יום ראשון כמדומני, הוא כבר אמר ברכת הלבנה. זה הזמן בערך, אני חושב, ראשון, כן, ראשון, או אתמול שני, אמר כבר ברכת הלבנה. הם נוהגים להגיד לפני כן, מה שנקרא בזמן. או הרבה נהגו להגיד את זה בצאת התענית, למה צריך לשמוח? בימים הללו קשה לשמוח. אלא אם כן שמחה של מצווה, ברית מילה, בזמנה, פדיון הבן וכו'. לכן נהגו לדחות את זה לאחר מכן. לאחר ברכת הלבנה אפשר להגיד שלום. אומר שלום לכל החברים שלא אמר להם שלום, בכך פתר את הבעיה. הספרדים מותרים להתקלח ולהתרחץ, בני אשכנז מחמירים. עד יהודה השנה גם הם באמת מותרים. יפה מאוד. אותו דבר לגבי אכילת בשר ושתיית יין, מיד מותר. בשבתות שאחר תשעה באב, הם נקראים שבתות שבעה דנחמתה, יש בהם שבעה הפטרות, שכל הפטרה והפטרה אנחנו הולכים ומתנחמים עוד ועוד ועוד. הראשונה זה נחמו נחמו עמי, השנייה זה ותאמר ציון, השלישית ענייה סוערה לא נוחמה, רביעית אנוכי אנוכי ומנחמכם, חמישית רני עקרה לא ילד, השישית קומי אורי כיווה עורך, שביעית סוס אסיס בה ש... אחרי ההפטרות הללו, בסייעת הדשמיה, כבר חודש הרחמים והסליחות, מפטירים, דרשו השם, ושוב הישראל עד השם אלוקיך, כחו עמכם דברים, ושובו אל אדוני. כן.
לעתיד לבוא כתבו רבותינו כל הצומות עתידין להתבטל ולהיות ימים טובים וימי ששון ושמחה לעם ישראל, כמו שנאמר בזכריה פרק ח' י"ט. כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. כך כתוב גם בתוספתא, תענית פרק ג' על אחיות ג', הרמב״ם בסוף הלכות תעניות גם מביא את הדבר הזה. לגבי ברית מילה הנערכת ביום תשעה באב, הכיצד נוהגים? אז אמרנו ג' בעלי ברית, ישנם שלוש שיטות איך הם יכולים לאכול. יש שיטה שאומרת לא לאכול בכלל, יש שיטה שאומרת רק אם עשו את הברית מוקדם בבוקר מדין זריזין מקדימים למצוות, שזה דיינו אחרי הקינות, אחרי התפילה, אחרי הקינות, אז עושים את מה? אז יכול, עבר חצות היום, עושים הבדלה על הכוס, ואז יכולים לאכול ולשתות כהרגלם. פטורים מן התענית כי זה צום דחוי. בשנה רגילה ממשיכים להתענות, אפילו שהוא יום טוב שלהם. יש שיטה שאומרת שאף על פי שרשאים לאכול, עדיין יתענו. יש עניין להתענות, צום דרבים, תשעה באב וכו', אף על פי שהוא יום טוב שלהם, כך כתב הרב מרדכי אליהו. לגבי הברית עצמה, הברית עצמה נערכת, אפשר לעשות את השירים, אבל לא עכשיו לרקוד וכפיים וכו', למה עדיין? אמנם זה שמחה של מצווה, אבל עדיין זה תשעה באב. לכן, אפשר לשיר ארוך מלל ניבי בשביל שמחת המצווה, אבל לא מעבר לזה לרקוד וכו' וכו'. כל שכן לא לשים שירים ומוזיקה בקולי קולות, שזה ודאי אסור, לא בשקט ולא בקול רם, כן? על השיר יכולים לשיר, יש כאלו שנהגו גם לא לשיר, עכשיו עושים את המצווה של הברית ונגמר. יש שנהגו לעשות הברית דווקא אחר חצות היום, מהסיבה שעד חצות היום, היום הוא בצער, אחר חצות היום, קודם תפילת מנחה כבר, יותר קל, למה גם אלו שנהגו לשבת על גבי הקרקע, זה עד תפילת מנחה, בתפילת מנחה יושבים כבר על גבי הכיסאות, ולא על גבי השרפרפים, כי זה פחות כבר חמור, בכל בפרט שהשנה זה כבר צאת יהוד בעצם, תחילת ליל יהוד א', לכן באמת יש כאלו שנהגו לעשות הכל. אם באמת הברית תערך אחרי, כן, דהיינו אחרי צהריים, אז באמת הם לא יהיו רשאים לפתוח את התענית, המועל, הסנדק ואבי הבן, אלא ימשיכו עד הסוף, כבר רוב היום הם יתענו, אז לכן ממשיכים הלאה להתענות כמו כל הציבור כולם. לגבי ברכת הכוס, אז אמרנו דעת השולחן ערוך היה שבתעניות וכולי לא יעשו ברכה על הכוס. בברית מילה. הרמ"א כתב שמביאים לקטן. פה אפשר לתת או לקטן או ליולדת. כן? או לקטן או ליולדת. וגם תענית חויה וכו'. יכולים את הכוס של הברכה לתת לקטן ליולדת. הרב המברך מברך וכו' נותן. יפה מאוד. בסמים לא עושים. למה לא עושים? היות וזה משיב את הנפש. והיות ביום התענית אדם צריך להתענות, להרגיש צער וכו'. אז לכן בסמים לא נהגו, או יש שם אולי קטן שהוא יברך, או זה לא חייב. לכן לא מברכים על הבסמים, מברכו על הכוס, בכך באמת הסתיימה לה הברית כמו שצריך. מאוד ראוי להקפיד על הדבר הזה, אם כבר יש להם ברית מילה וכו', להודיע להם. תדעו, אסור להתאפר, אסור זה, אסור להתקלח, את התינוק מותר לקלח, אין בעיה. אבל שאר אנשים, האבי הבן וכו', אסור להם להתקלח וכו'. יכולים ללבוש את הבגדים של בגדי שבת, זה אין בעיה, אבל שאר הדברים שהם בכלל החמשת העינויים מלבד הבגדים לשעת הברית עצמה ולאחר מכן מסירים, זה ודאי ובוודאי שהם נכללים בכך, כמובן מלבד האכילה ושתייה שאמרנו, שמי שנוהג בצום דחוי לצאת, להוציא את ה... לפתור את עצמו מן התענית לאחר מכן אחרי תפילת מנחה, אז גם הם יהיו רשאים לאכול ולשתות. יהי רצון מעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את היום הזה ליום שמחה וששון, מי ייתן וקרוב ממש נזכה לגאולה השלמה, בניין בית המקדש, ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא דרכות ישראל, לפיכך ולהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעד.